עכשיו כשאני מסתכלת ככה על שניכם יחד, ממש רואים את הדמיון ביניכם. כן. כל פעם שאני נוסע ורואה עוד תמונה שלו על איזה אוטובוס, באיזה צומת, באיזשהו מקום, אני כבר עייף, אני כבר לא מסוגל לראות את התמונות האלה. אני אומר, נמאס לי לראות אותו בתמונות. מאוד מאוד מהר אנשים נהיו אדישים לתמונות. כשאת שומעת את הסיפור ומכירה את הבן אדם, זה נוגע בך אחרת. מבחינתי, זה לא רק תמונה או פוסטר, אני רואה אותו ואני מדבר איתו, אני מת כבר שיחזור. מהצורך שכל הזמן יזכרו, כל הזמן שיראו את זה מול העיניים. בעיניי זה כזה מסמל את התמונה שעוד לא נגמרה וצריכה להיסגר. אנחנו לא צריכים כלום, לא רוצים כלום, רוצים רק את טל בבית. חי בבית, שיחזור לילדים שלו. היינו במטבח מלא, כאילו כולם. הרבה, בעיקר בימי שישי, שכל אחד מכין משהו. אני בדרך כלל הייתי על הקינוחים. בדרך כלל הוא היה זה שמבשל. כאילו היה הוא מאוד אוהב לפנק את כולנו ולהכין לכולם. אז תמיד היה מכין מלא דברים. אז הרבה פעמים הייתי, כאילו, יושבתי איתו פה, לפעמים עוזרת לו. היינו בעיקר מדברים הרבה. אנחנו לא עושים יותר ארוחות שישי בבית. כאילו, מי עשה את הקידוש אם לא הוא, ואת הכל נורא שונה. למה את כל הזה? איי, שלום. מה זה שביעי, כאילו, של שנה שעברה לא הלכתי לבית ספר. כאילו, עדיין קשה לי לחזור לבית ספר, אבל מרגיש לי שכאילו... כאילו עברה שנה וזהו, מתחילים לשכוח. שזה כאילו, וואי, יש חטופים בעזה, בסדר, זה כבר שנה ככה. איך זה הגיוני שהוא שם, כאילו, עדיין לא נקלט. תמיר נמרודי נחטף מהבסיס שלו בשבת ההיא. משק חינוך, ללא נשק, מובל יחף לעזה. השניים שנחטפו איתו, רון שרמן וניק בייזר, נרצחו בשבי, וגופותיהם הושבו לישראל. קרנו בטיסה לחול לארצות הברית שלקחו אותנו, וכאילו אני וגיא מאז זה פשוט עסקת חבילה. כאילו לכל מקום זה אני וגיא ביחד, גם לפה זה פשוט. אם אני אבוא לעמית וספר לה על מה אני מרגישה או... כאילו, כמה חסר לי גיא, כאילו, כמה גיא חסר לי בדברים מסוימים, אז היא תדע להזדהות עם זה, והיא תדע, כאילו, באמת גם אולי להגיד את המילה הנכונה, כי קשה לדעת מה להגיב. מה זה אומר להיות אח או אחות של חטוף? אחריות להיות אח של חטוף, כי בסוף ההורים שלי כבר... גמורים, כבר מותשים, הם אנשים מבוגרים יחסית. סליחה, אבא, שאני אומר שאתה מבוגר. ואנחנו, הצעירים, בעצם נותנים להם את הגיבוי בכל מה שאפשר, אז יש פה גם את האחריות. אנחנו מתים כבר להיפטר מהטייטל הזה, מתים, אבל זה מה שאנחנו. לפני שאני גל, לפני שאני אני, ולפני כל דבר אחר, אני גל אח של גיא, שחטוף בעזה כרגע, והייתי מת כבר שאני אהיה גל. איפה אתה מרגיש את המחיר הנפשי? זו שעה טובה, כי אני חושב שאת המחיר הנפשי האמיתי, אנחנו כולנו נתחיל לשלם אחרי שהם יחזרו. מבן אדם עצמאי, עובד, חי לבד, מסתדר לבד, הפכתי להיות בן אדם שפשוט לא ישן בלילות, ימים שאני יכול לא... אין יכולת לקום מהמיטה, כאילו אני נמצא, והמוח שלי מרוכז רק בלהחזיר את אח שלי, ומבחינתי כל מחיר שזה יגבה ממני, אני אעשה את זה. אבל המחירים הם מאוד מאוד כבדים. בהתחלה, אחרי החטיפה, חזרתי קצת לבית פה עם ההורים. יש לנו בגלל כל כך הרבה תחומי עניין משותפים, ולפעמים אני שוכח שהוא לא כאן. אם הוא נכנס לדבר איתו על משהו בחדר, ולהגיד לו משהו על הסדרה הזאת, על הקבוצה שאנחנו אוהבים. אז הוא פותח ו... רק הדברים שלו פה. אני
היה לו יותר תחום עניין ממני. אבל כל העולם הזה של האנימות והמנגות, זה הגיע ממני. כל כך התאהב בזה, התחיל ללמד עצמו, לדבר יפנית, לקרוא יפנית, לכתוב יפנית. יש פה מחברות עם היפנית שלו. I am guy, I am Israelian. הוא אמר, אני רוצה לעשות שם טיול גדול. אני רוצה להתמצא, אני רוצה לדעת מה מדברים, איך לדבר. סושי תומיזו קודסאי. אגב, מסיבות טבע זו אהבה שלך שהדבקת אותו? מקווה שהדבקתי אותו. אני עוד לא שמעתי איך היה לו החוויה הראשונה. אני מפחד לשאול, אבל... בשבילו זאת הייתה המסיבה הראשונה? בשבילו זו הייתה המסיבה הראשונה. הוא אף פעם לא היה במסיבת טבע, בטח לא כזאת. הוא כל כך שמח, הוא כל כך פרח שם. הוא ואחרים שלו כל כך נהנו. בכללי, זה היה פסטיבל מיוחד לנו, והאווירה שם הייתה מדבקת. והוא כל כך שמח שהגעתי, והוא שחיבק אותי ונשק אותי, ואח שלי הגדול, איזה כיף שהגעת. ובוא איתי לרחבה, ורק לך חיכיתי. עכשיו קפץ עליי, צילם את הסלפי, שלח לאמא שלנו. התחיל הצבע האדום. אז שאלתי אותו, אם אתה רוצה כבר לחזור איתי באוטו, למה אתה גם ככה בא אליי? הוא כאילו התלבט לרגע, הוא אמר לי, תשמע, אני רוצה, אבל אני לא רוצה שחברים שירגישו שאני עוזב אותם, אז אני אחזור איתם ואתראה אצלך בדירה. ואז התחלתי באמת להבין שאנחנו מוקפים, שאני לא יכול לחזור אליו, שלא יכול בכלל לצאת חזרה, שאין לי איך למצוא אותו. פשוט לא הפסקתי להתקשר אליו כל הזמן שהייתי שם. דאגת לו. בטח. קיוויתי שהוא איבד את הטלפון, שהוא מסתתר טוב, ש... באיזשהו שלב הוא יחזור אליי, באיזשהו שלב נמצא אותו. סירבתי להאמין שבאמת קרה לו משהו. החבורה שנסעה יחד לנובה, אביתר דוד וגיא גלבוע דלל נחטפו. רון צרפתי ועידן הרמתי נרצחו. זה לא נורמלי, כאילו, אני ראיתי אותו רגע, לפני רגע, כאילו. לפני רגע הוא היה הבן אדם הכי מאושר בעולם. לראות אותו בסרטון ולדמיין מה עובר עליו באותם רגעים, זה כאילו עם כל כמה שהוא חזק והכל, הוא בן אדם של בית, הוא בן אדם של שלום ואהבה. אנשים אומרים לנו ברחוב, וואו, איזה חזקים אתם. אני לא חזק. אני כל יום מתפרק מחדש ובונה את עצמי מחדש. מול התמונה של אח שלי. אח שלי זה כמו חלק פנימי בגוף שלי, שאני לא יכול לתפקד בלעדיו. כמו שלילדים שלו יש צורך, אז לי יש צורך לאח, לאח שלי הגדול. טל שואם הגיע עם עדי ושני ילדיהם לקיבוץ בערי לחגוג את שמחת תורה עם ההורים של אשתו. הם נחטפו שבעה בני משפחה אחת. הוא נחטף ביחד עם ירדן ואלון גת. אותו הכניסו לבגז של הרכב כפות. והפעם האחרונה בעצם שיודעים עליו זה שירדן חזרה, היא סיפרה שבעצם הורידו אותו מהבגז. הוליכו אותם מאות מטרים ביחד, ושם הם התפצלו, ומאז אף אחד לא ראה אותם. ואין לכם עוד חיים מעבר לזה? שום דבר? אבל אני מרגיש אותו. אני מרגיש שהוא בחיים, ואני מרגיש שהוא זועק, ושאנחנו חייבים להציל אותו. טל בשבי, ולא יודע שחותנו, סבא אבשלום, נרצח. הוא גם לא יודע שסבתא שושן, אשתו עדי ושני ילדיו, נווה ויהל, היו בשבי וחזרו לפני שנה בעסקה. הם שואלים עדיין איפה אבא? שואלים מלא שאלות. השאלה איפה אבא היא השאלה הכי קלה במה שהם שואלים. שואלים שאלות קשות כי הם בעצמם ראו ועברו וחוו. עכשיו, כשאת אומרת לו לנווה, את אומרת לו אבא בעזה, אז הוא יודע מה זה להיות בעזה. יותר ממני וממך. ושאת אומרת לו שמחזיקים בו המחבלים, אז הוא יודע מה זה מחבל, כי אותו מחבל איים עליו לפני זה וחטף אותו מהבית. אז הם שואלים המון שאלות ושאלות מאוד קשות, ופשוט אין לנו תשובות. זה מסמל את החלום של גיא להגיע ליפן. זה הפיניקס בעצם שמסמל חיים חדשים. אני יודע שהוא יחזור פגוע, אבל הוא יצמח מחדש, הוא יחזור והוא ייוולד מחדש, והוא ישיב את החלום שלו ויגיע ליפן. וזה הדרך שלי לבטא את זה בצורה מסוימת. אני חושבת שהפחד הכי גדול של כולם זה שהם לא יחזרו. כולם פשוט רוצים סוף טוב, שכולם יחזרו בחיים. תמיר מציין יום הולדת 20 בשבי. אתה שואל את עצמך, איך אתה מציין יום הולדת 20 כשאתה אפילו לא יודע אם הוא היה בן 19? אין לנו עוד חיים על תמיר.
אני מכינה את הבנות גם למקרה שהוא לא חוזר. היו תקופות שהייתי מחכה לקצינים שיבואו לדלת. ואתה צריך כאילו להכין את עצמך למקרה הקיצוני, אם אתה מצליח להתמודד איתו, אם אתה יכול נפשית להכיל את זה בכלל. כבר לא מרגיש שהם הולכים לחזור עוד רגע, לא מרגיש שום דבר מקדם את החזרה שלהם. לא מרגיש שזה עומד להיגמר בקרוב. זה הדבר שהכי קשה, זה מרגיש כאילו כמה שעובר הזמן, זה יותר מתרחק. עם הנשימה הזאת שאני מרגיש שזה מתרחק והדברים האלה, אני עדיין גם באיזשהו מקום מאמין שבכל רגע יכולים להגיד לי שהוא בדרך. אם רוצים להציל אותם, זה צריך לקרות עכשיו עוד שנים, לא יהיה פשוט מי להציל. זה או להחזיר אותם, או להודיע שמפקירים אותם ומשאירים אותם שם, כי בעוד שנים לא יהיה את מי להציל פשוט. פשוט ככה.